ממלאכים שנהפכו לחזירים, נימפות שלבלבו לעצים, ומבטים שהפכו את מושאם לאבן. המיתולוגיה היוונית מלאה במשני צורה. האלים החזקים בדרך כלל שינו את צורתם כרצונם, אבל עבור בני התמותה שינויי הצורה היו הרבה פעמים בלתי רצויים. שינוי צורה מטריד כזה נפל על הטובה ארקנה. ארקנה הייתה ביתו של סוחר שבילה את ימיו בצביעת בדים בגוונים העמוקים ביותר של סגול. היה לה כישרון לטביעה של החוטים העדינים ביותר, אותה מרגה לבדים גולשים, שמהם יצרה שטיחי קיר מדהימים. אנשים התקבצו כדי לצפות בידיה המרפרפות על הנול, כאילו היא טובה ישירות מקצות אצבעותיה. אבל כשתהילתה גדלה גם גאוותה. ארקנה הרבתה להתרברב בכישוריה. והצהירה שכישרונה עולה על זה של כולם, אדם או אל. היא סירבה לראות בהריגה מתנה מהאלים. במקום זה, היא נופפה בה כבגאונות אישית. למרבה הצער, אלת החוכמה והאמנות, אתנה, שמעה את טענותיה של ארקנה. היא תכננה ללמד אותה לקח. אתנה התחפשה לאישה זקנה, והתגנבה אל בין בני התמותה. היא גינתה את ארקנה בפומבי, איך היא מעזה להעלות את הטענה שהיא גדולה מהאלים. אבל ארקנה צחקה ובקושי הרימה את עיניה מהנול. בכעסה הסירה האישה המבוגרת את גלימתה כדי לחשוף את צורתה האמיתית. אם ארקנה מתעקשת לזלזל באלים, אתנה תקרא עליה תיגר בתחרות ישירות. ארקנה הסתירה את ההלם שלה מהופעתה של האלה אפורת העיניים, וקיבלה את האתגר. אתנה הביאה נול מנצנץ משלה וקהל גדול התאסף לצפות. האורגות החלו, העיניים ממוקדות, והבוכיירים מטושטשים מרוב מהירות. אתנה רקמה עננים דקים מלמעלה, ופיסות דשא עדינות מלמטה, במופע של יכולת. היא הרגה סצנות עצומות שהראו את כוח האלים. פוסידון הרוכב על הגלים, זהוס היורה ברקים, ואפולו החוצה את השמיים. בשטיח הקיר המרהיב, תהילת האלים גימדה את חיי בני האדם. אבל לארקנה לא היה עניין בניפוח האגו של האלים. שטיח הקיר שלה הראה את האלים מתקוטטים בינם לבין עצמם, שותים ומתהוללים ומתערבבים בחיי בני התמותה. היא הציגה את זהוס כרודף שמלות שמשנה את צורתו כדי ללכוד נשים. את לדה כברבור, את אירופה כשור, את דניה בגשם מוזהב. ארקנה פנתה אז להתנהגות הגרועה של אלים אחרים, מחטיפתה של פרספונה על ידי פלוטו ועד למרדף הפראי של בקרחוס אחרי אריגונה. למרות שהיא הציגה את האלים באור הכי לא מחמיא, העבודה של ארקנה הפגינה היטב את כישוריה המהממים. שטיח הקיר שלה היה כמעט חי, מלא בתנועה וצבעים בוהקים, שקרצו בניצחון. כשאתנה ראתה את עבודתה העדיפה והחתרנית בעליל של ארקנה, היא זעמה ופנתה אל ההורגת האנושית. עליצותה של ארקנה דעכה כשהרגישה את גופה מתכווץ ומתעוות. אצבעותיה נעו בפראות כשידיה דבקו לצידי גופה, ושיער שחור צמח על כל גופה. האלה עזבה את ארקנה כשחוט מגליל בודד יוצא מבטנה. תזכורת לכישרונה האנושי. על כך שערערה את ההנחה שהאלים בלתי ניתנים לניצחון, אתנה קיבצה את היריבה שלה לעכביש הראשון. עד היום, ארקנה וילדיה טובים את עונשה. או שמא את חוצפתה, בצל הענקים. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו וישארו סקרנים.